כמה עובדות מהירות על eBay. מעל 405 מיליון משתמשים ב-eBay ברחבי העולם. בשנת 2013 נמכרו ב-eBay מוצרים בסך $76.5 מיליארד. בכל יום נמכרים ב-eBay מוצרים בסך $209 מיליון. בכל 15 שניות ישראלי מוכר מוצר ב-eBay. הודות ל-eBay מיליוני אנשים נהנים מתוספת הכנסה נדיבה ואף ממשכורת עיקרית. ב-eBay יש שתי סוגי סוחרים. אלו שמנסים את מזלם, בדרך כלל הם פליטי הקורסים, ויש את אלו שמצליחים, אלו שיודעים את סודות המקצוע. בקורסים ל-eBay אתם נאלצים לשלם אלפי שקלים, אתם מקבלים ידע כללי בלבד שאפשר להשיג בחינם, הם מושכים את תקופת הלמידה להמון זמן, ולבסוף אתם יוצאים מאוכזבים בלי יכולת להרוויח ופורשים מהתחום. בדיוק בגלל זה הקמנו את המחתרת לסוחרי eBay. בה תלמדו את הדרך הנכונה לסחור ב-eBay, להתקדם בדרגות eBay במהירות ובחוכמה, אין צורך למכור מוצרים מהבית או להחזיק מלאי, מומחים שמוכנים לחשוף ולהדריך על סודות המקצוע, הדרכה אישית ומקצועית, וכל זה במחירים מגוחכים. לפרטים נוספים, מלאו את פרטיכם בתיבות מתחת לסרטון, שיהיה בהצלחה.